פר אקסלנס שמאות מבית המותג האמריקאי. Appraisal Center. אנחנו נשמח להסביר לך מה זה שמאות נזיקין, כדי שתכיר את התחום הזה טוב יותר. נזקים לרכוש מתרחשים כל העת. הם גורמים לנו הפסדים כלכליים, מוציאים אותנו מחיי היום-יום ומכניסים אותנו למצבים שאנחנו לא מכירים אותם, ולא יודעים איך לפעול בהם. נזקים עשויים להתרחש כתוצאה מכך עליון, אבל בחלק מהגדול מהקרים, מדובר במקרה של רשלנות או אחריות ספציפית. אז מה שמאי נזיקין צריך לעשות? תחילה להגיע למקום האירוע שבו אירע הנזק. לאחר מכן לחקור את גורם הנזק. לאחר שהבנו את גורם הנזק, יש לתעד את הנזקים טרם טיפולם. לאחר מכן, אנחנו מספקים אומדן ראשוני להיקף הנזק. ולבסוף מספקים חוות דעת מקצועית של הנזקים. לייעוץ ראשוני או לכל שאלה, מוזמנים לפנות אלינו במספר 0515970047. פר אקסלנס שמאות, איתך מול חברות הביטוח.